מה יותר ראוי לסיים את קודם כל תודה ליאור, מה יותר ראוי לסיים את הערב הזה עם החלק הזה, עם גיבור ישראל, מי שהיה ראש המוסד, מי שהיה ראש השב"כ, מי שהיה מארצות הברית, שב"כ. השב"כ. המוסד זה הרעים, אבל גם השב"כ זה הרעים. מפקד חיל הים, לא אוויר. לא אוויר, אוקיי. אני מתכבד להזמין את האלוף עמי אילון. תודה רבה. קודם כל תודה על ההזדמנות לדבר. אני מכיר את אליעד ולכן אני מודה לו, אבל ברור לי לגמרי שהרבה אנשים שנמצאים פה בעצם מעצבים את האירוע הזה, ולכן את אליעד אני פוגש באופן אישי, אני בלב הכי לא יכול לשכנע אותו. אבל ההזדמנות לדבר בפני ציבור גדול זאת הזדמנות גדולה ותודה. זה לא דבר שמובן מאליו. אני מאוד מתחבר לדברים שאמר ליאור, אני מתחבר לחלק מהדברים שאמר יאיר. נכון, חשוב מאוד מה הנושא שעליו אנחנו מדברים כל יום בכיכרות ובטח לקראת הבחירות, אבל לא פחות חשוב זה מה השפה שבה אנחנו מדברים. ואני רוצה לדבר על השפה. אנחנו הפקרנו את השפה של הדיון הציבורי למי שחושב הפוך מאיתנו. אני הבנתי את זה לפני הרבה מאוד שנים, אני מנסה לשכנע ולא מצליח. אני הבנתי את זה כשביבי לחש לרב באוזנו, הם שכחו מה זה להיות יהודים. ואז הבנתי שהם גנבו מאיתנו את היהדות. ואני לא שומר מצוות, אבל על זה אני רוצה לדבר היום. הנשיא ברק, שכולנו מקשיבים לו ומאוד מעריכים אותו, אמר לנו 3 דברים מאוד פשוטים. 1, ישראל היא כבר לא דמוקרטיה ליברלית. 2, בית המשפט לא יכול לעצור את ההידרדרות. ו3, רק העם יכול וחייב לעצור את ההפיכה המשטרית. ולכן המאבק האזרחי שכולנו, לפחות אלה שנמצאים פה היום, משתתפים בו, הוא צודק והוא הכרחי. ואסור שנתייאש, ולמרות שאנחנו יודעים שכשאנחנו מגיעים לכיכרות ומגיעים לאותם מפגשים, אנחנו משכנעים את המשוכנעים. אבל זה חשוב, משום שהרבה מאוד מהמשוכנעים מתייאשים ומוותרים. ואני לא יודע איפה הם יהיו ביום הבחירות, ואני לא יודע איפה הסביבה שלהם תהיה ביום הבחירות. האם בחוץ לארץ, האם בחוף הים, אנחנו יודעים שאחוזי הבחירות של הציבור שלנו הם לא מספקים. ולכן לשמור את הגחלת של המשוכנעים. זה לא פחות חשוב מאשר לנסות לשכנע את אלה שאין לנו סיכוי לשכנע אותם. ולכן חשוב להמשיך לעשות את מה שהציבור הנהדר הזה עושה כל הזמן. אבל אני רוצה לדבר על המאבק האזרחי, כפי שאנחנו עושים אותו היום, וכפי שבעצם יאיר לפיד המשיך לעשות אותו פה מהבמה הזאת. אנחנו צודקים, אבל המאבק הזה, כפי שאנחנו עושים אותו היום, מעמיק את השסעים, לא משכנע את אלה שלא חושבים כמונו, ותסריט שבו אנחנו נימצא במציאות של מלחמת אחים או אלימות חמושה, הוא תסריט סביר. החברה האזרחית במדינת ישראל חימשה את עצמה עד צוואר, לא רק אנחנו, גם אלה שחושבים אחרת מאיתנו. ותסריט של מאבק אלים וחמוש הוא לא תסריט בלתי אפשרי. אני לא רוצה להאמין שאני אומר את הדברים האלה, אבל אסור לנו להתעלם מתסריטים שהיו לפני העיניים שלנו, להבדיל, אבל כפי שהתעלמנו ב7 לאוקטובר. ואנחנו צריכים לדעת דבר נוסף, השפה
שבה אנחנו מנהלים את המאבק הצודק וההכרחי שלנו, מעמיק את השסע ומרחיב את הקרע. ואנחנו נמצאים בפרדוקס שאנחנו חייבים לשאול את עצמנו מה אנחנו עושים עם זה. ואני רוצה להציג איזושהי חשיבה שלדעתי מוצאת את דרך הביניים. אם תמונת הניצחון במאבק זאת הסכמה לאומית על חוקה, עלינו לחשב מסלול מחדש. הרי כל אחד מאיתנו יודע שחוקה אי אפשר לאכוף על ציבור שלא רוצה אותה. חכמים מאיתנו אמרו, אין כופים על הציבור גזרה שאין הציבור יכול לעמוד בה. ואם אנחנו נגיע לציבור כפי שהוא היום, ואם אנחנו נגיע לציבור כפי שיהיה בעוד חצי שנה או שנה, שהוא משוסע, הנשיא ריבלין תיאר אותנו כחברת שבטים שהשסעים ביניהם הולכים ומעמיקים. על חברה כזאת אי אפשר לאכוף חוקה. ולכן אני רוצה לדבר על התהליך שצריך לייצר על מנת שחוקה תהיה ניתנת להעביר במשאל עם או בכל דרך אחרת שמבטאת את נכונות ורצון הציבור לקבל את החוקה. אני לא אדבר על החוקה, דיברו על החוקה חכמים ממני, משפטנים, שעוסקים בעניין הזה כבר עשרות שנים. על מנת לשכנע את הרוב לקבל חוקה צריך לייצר הסכמות, ועל מנת לנצח במאבק על זהותה היהודית דמוקרטית של ישראל, אנחנו צריכים לשנות את השפה ולעבור לשפה אחרת. אנחנו צריכים להגיד, מי שפוגע בזכויות אזרח ומיעוטים, מי שפוגע בעצמאות מערכת המשפט, מי שהכוח, הכסף והכבוד הם ערכיו, פוגע ביהדות שלנו, ולא רק בדמוקרטיה שלנו. ולכן אנחנו צריכים לפרש מחדש את מושגי הדיון החדש, מה זה יהדות ומה זה דמוקרטיה. אנחנו צריכים לנסח את מילון המונחים מחדש. ואני רוצה לנסח 4 מונחים. המונח הראשון, 2 מונחים ראשונים, שבעצם עיצב הרב סולובייצ'יק כבר בשנות ה-60, הוא אמר ברית גורל, מה שאיחד את העם היהודי לאורך 2000 שנה. הייתה ברית גורל. ברית גורל זה ברית שנכפית עלינו על ידי אויבינו. הנאצים החליטו מי הוא יהודי. היו יהודים שהתנצרו כבר 3 דורות, הם אמרו לא, אתם יהודים. לא אנחנו החלטנו מי הוא יהודי. מול אויב חיצוני אנחנו ביחד. אבל הביחד שלנו הוא חלול. ולכן מה הוא אמר? יצרנו מדינה. ובמדינה הזאת אנחנו צריכים לעבור מברית גורל לברית ייעוד. וברית ייעוד זאת ברית שאנחנו מחליטים מהם הערכים המשותפים שבגללם אנחנו רוצים לחיות ביחד, ולאפשר לעצמנו אפילו הביחד שלנו, מאחר והוא בנוי על ערכים, גם באותם מקרים שבהם אנחנו במחלוקת. אנחנו יודעים מהי השפה שבה אנחנו יודעים לחלוק אחד על דברי רעהו, מבלי להגיע לאלימות, מבלי להרוג ראש ממשלה, מבלי להרוג איש את רעהו. וזאת ברית ייעוד. מגילת העצמאות ניסתה להיות ברית ייעוד. במדעי המדינה קוראים לזה אמנה חברתית, ה-social covenant. אבל מגילת העצמאות של היום היא מסמך ללא שום תוקף משפטי בעיני ראש הממשלה, הממשלה ועורכי הדין שלו שמייצגים אותו בבית המשפט העליון. ולכן זה לא חשוב שהיא כתובה, ולא חשוב שאנחנו מאמינים בערכיה, ולא חשוב שערכי מגילת העצמאות הם אפילו מחלק מפרשנות חוקי היסוד. אם הציבור לא מקבל את זה, והציבור שמתנגד לנו לא מקבל את זה, אז זה פשוט לא יקרה. ולכן אנחנו צריכים לפרש את הדבר השלישי, מה זה דמוקרטיה? אנחנו אומרים במדינה יהודית, אנחנו רוצים מדינה יהודית דמוקרטית. ואגב, על המונח הזה, יהודית דמוקרטית, לפי סקרים, בין 70 ל-75% מהציבור הישראלי מסכים. אפילו רבים מהפלסטינים, אזרחי מדינת ישראל, מסכימים. הם מתייחסים לפסקת הזכויות, אחרים מתייחסים לדברים אחרים. ולכן לפרש מהי דמוקרטיה,
עכשיו, אני לא אומר שום דבר חדש, דמוקרטיה היא מקור הסמכות. היא משטר שבו הסמכות היא בידי האזרחים. מקורה באתונה. אגב, באתונה, אני לא יודע אם אתם יודעים, על כל אזרח היו 2 עבדים, העבדים לא נחשבו, והאזרחים החליטו מי הוא הרוב. הם היו רק שליש, אבל הם החליטו שהם הרוב, והרוב הזה, שהיה מיעוט, החליט שזאת דמוקרטיה. זאת דמוקרטיה. אבל המושג הרביעי, והוא במידה רבה מאוד החשוב ביותר, מהו ליברליזם? ליברליזם זה תפיסת עולם ששמה את החירות, את האדם, ואת חירותו, ואת זכויותיו במרכז. ומקור הליברליזם זה היהדות. מי שפותח, וכל אחד מאיתנו פתח פעם את ספר התנ"ך, בראשית פרק א', פסוק כ"ז, בצלם אלוהים ברא אותם, זכר ונקבה ברא אותם. צריך להבין, כשאנחנו אומרים ישראל יהודית דמוקרטית, למה אנחנו מתכוונים? אנחנו מתכוונים לזה, דמוקרטיה ליברלית. אני אפרש את זה אחרי שאני אומר לכם מה אמר על זה הנשיא ברק. בבג"ץ קעדאן, שהמשפטנים פה יפרשו את זה טוב מאיתנו, אני רק מזכיר לאלה שלא משפטנים, משפחת קעדאן נגד מנהל מקרקעי ישראל, הם פונים, רוצים לחקור קרקע, ואומר להם מנהל מקרקעי ישראל, אתם לא יכולים, שזו קרקע של יהודים, ולכן אין לכם אפשרות לחקור קרקע. זה בצורה מאוד פשטנית וקצרה, והעניין הזה מתגלגל 7 שנים בערכאות. בית המשפט נזהר מלדון, משום שברור לגמרי שזה אש בשדה קוצים, מהי יהדות, מהי דמוקרטיה, מהי מדינה יהודית, ובסופו של יום בשנת 2000 פוסק בית המשפט העליון בשבתו כבג"ץ 5 שופטים, בראש ההרכב יושב ברק, והוא אומר בעצם דווקא מפני שמדינת ישראל היא מדינה יהודית, עליה לקדש את ערך השוויון ולאפשר לאזרח פלסטיני ישראלי לחקור קרקע ממנהל מקרקעי ישראל. אני מצטט מפסק הדין. הנשיא ברק יושב בראש ההרכב, זה כמובן כל חברי ההרכב מקבלים את זה, ואחר כך הוא כותב במאמר, מאחר ומסתערים עליו ותוקפים אותו, ומי אתה שתפרש מהי יהדותה של מדינת ישראל, הוא כותב מאמר. והוא כותב את הדברים הבאים, אני מצטט, עלינו לפרש את ערכי היהדות וערכי הדמוקרטיה, עד שלא יסתרו זה את זה, עד שתעלה היהדות בקנה אחד עם הדמוקרטיה. שהרי ערכי היסוד של צדק, חירות, שוויון, אהבת אדם, קדושת החיים, כבוד האדם ושלטון החוק, הם חלק ממורשת הדמוקרטיה, כמו חלק ממורשת נביאי ישראל והציונות. זה מה שניסתה מגילת העצמאות להיות. וזאת הפרשנות של הנשיא ברק למגילת העצמאות. ספר נפלא שכתב דוקטור תומר פרסיקו, אדם בצלם אלוהים, אומר בעצם שהרעיון הדמוקרטי ליברלי, ראשיתו ברעיון המהפכני שהביא העם היהודי לעולם. ותבינו, לפני 1000 שנים, כשמלכים באמת האמינו שהם אלים, עד לפני 500-600 שנה, עדיין המלוכה, אפילו באנגליה, זה היה החלטה, צו אלוהי. קם העם היהודי לפני 1000 שנים ואומר, רבותיי, אף אחד מאיתנו לא אלוהים. כולנו בצלם אלוהים. זה הרעיון המהפכני החשוב ביותר שקיבלה האנושות, כשבן גוריון אומר, ספר הספרים שהענקנו לעולם, אלה הערכים שהענקנו לעולם. זה רעיון יהודי. ואומר בעצם תומר פרסיקו, שהוא סוקר לאורך כל הספר שלו, איך הרעיון הזה, אדם בצלם אלוהים, הביא בעצם למציאות הדמוקרטית ליברלית של סוף המאה ה-20, תחילת המאה ה-21. ולכן הדמוקרטיה הליברלית היא רעיון יהודי. היא לא רעיון של גויים שהובאו להנה. וכשאנחנו מדברים על חילוניות, ואנחנו מדברים על ערכים, ואנחנו מדברים על דמוקרטיה, אנחנו לא מצליחים לייצר, אנחנו לא מצליחים לשכנע אנשים שהיהדות חשובה להם. אלה שמתנגדים לנו, גנבו לנו את היהדות. בניגוד לעמדתו של ברק, ולכן הדיון הציבורי
שאנחנו עומדים בבמות, שאנחנו יושבים בשולחנות עגולים. אנחנו צריכים להבין את זה, אנחנו צריכים לדבר בשפה שאלה שחושבים אחרת, אבל הם מקבלים, הם חותמים על מגילת העצמאות. אני דיברתי עם הרבה מאוד ידידים שהם חושבים הפוך ממני, והם ממלאים את ההתנחלויות. אני אומר לה, האם אתם מתנגדים לפסקת הזכויות במגילת העצמאות? הם אומרים לא. אז למה שלא נתחיל את הדיון במגילת העצמאות? לא, במגילת העצמאות אין אלוהים. אני אומר, רגע, מה זאת אומרת? הרי ערכי הנביאים וצור ישראל וגואלו, אומרים, בסדר, בן גוריון מרח אותם, אנחנו רוצים את אלוהים. אמר, אז בואו נתחיל בספר בראשית. והתחלנו את הדיון, וחלקם דרך אגב השתכנע. עכשיו אני נותן את זה באמת בתור דוגמה. אנחנו צריכים לשנות את השפה. כל הדברים שאנחנו מדברים עליהם נמצאים בסיפורי המקרא. הגבלת כוחו של השלטון, הפרדת רשויות, עצמאות השופטים, הנביא כשומר הסף, שנאבק בשחיתות המתלווה לכל מלך ולכל שליט, שהכוח מסנבר אותו בעיקר כשהוא בלתי מוגבל. הכל הוא חלק מהסיפור המקראי. ואנחנו זנחנו את זה. אנחנו לא מדברים בשפה שאנחנו אולי יכולים לשנות. ולכן המאבק הציבורי בישראל הוא על מהי היהדות שלנו. האם היהדות שלנו היום בישראל היא יהדות שמאמינה בשוויון, צדק, חירות ושלום על פי נביאי ישראל, או יהדות השוללת שוויון, שוללת דמוקרטיה ומובילה למדינת הלכה על פני הרב מאיר כהנא, סמוטריץ' ובן גביר. לא, היהדות שלנו היא היהדות הנכונה. והמאבק על היהדות הוא מאבק נכון יותר, גם מוסרית וגם פוליטית. אנחנו הולכים לבחירות, אנחנו לא יכולים להפקיר את השפה, לא רק את הנושאים, אנחנו לא יכולים להפקיר את השפה לאלה שאומרים לנו שאנחנו שכחנו או אנחנו בכלל גויים דוברי עברית. יש רבים כאלה, ואנחנו לא. במציאות בה הביטחון הוא חזות הכל, כשאנחנו נדבר ערכים, אז אני מזכיר לנו שאפילו שופטי העליון טוענים שבזמן מלחמה הזכויות נסוגות מפני הביטחון. ואם אנחנו מדברים על זכויות, אז יאמרו לנו המתנגדים, אתם לא יודעים, אנחנו במלחמה. ובית המשפט העליון פוסק על פי ההנחה שהביטחון חשב יותר. בית המשפט העליון בעצם נותן לגיטימציה לכל מה שקורה היום בשטחים. נותן לגיטימציה לכל מה שעשינו במלחמה, למרות שעברנו על הרבה מאוד כללים. שהיהדות חושבת שזה עוול ולא מוסרי. ולכן אנחנו לא יכולים לתלות את יהבנו בבית המשפט העליון ובמערכת המשפט. המאבק על הזהות היהודית הוא מאבק שאנו חייבים לנצח בו. ולכן תפקידה של החברה האזרחית בהיעדר מקור סמכות, ואין היום מקור סמכות, והנשיא ברק הטיל עלינו בצדק את האחריות. אנחנו, החברה האזרחית. האתגר שלנו הוא לא רק להפיל ממשלה. האתגר שלנו זה לעצב אמנה חברתית, שהרב סולובייצ'יק קרא לה ברית ייעוד. ולשנות את השיח הציבורי בישראל, על מנת שהאמנה הזאת תדבר בשפה שהרוב במדינת ישראל יכול לקבל ולהסכים לה. אנחנו צריכים לייצר אספה מכוננת אזרחית שתהיה ייצוגית, שתהיה רחבה. אנחנו צריכים לקרוא ל-120 או ל-70, ובלבד שהסימבול יהיה סימבול יהודי. 70 זה משמעות, 120 זה בעל משמעות. אנחנו צריכים להתחבר לנרטיבים, לתרבות ולמורשת שלנו. אנחנו צריכים להבטיח שהם מייצגים את הפסיפס הישראלי, שיש בו עשרות דעות, תרבויות ואידיאולוגיות. ואנחנו צריכים להורות להם, לבקש מהם, לנסח את ברית הייעוד שתהווה בעצם הבסיס לחוקה. על בסיס 4 ערכים שהם נכסי התרבות שעם ישראל הוריש לעולם. הערך הראשון, אדם בצלם אלוהים. חירותו של היחיד, כבוד האדם וזכותו של כל אחד לכתוב את סיפור חייו על פי אמונו ויכולתו
היא זכות טבעית שלא אנחנו יצרנו אותה. השני, כל אדם הוא חלק מקהילה, מתרבות, מעם, ותפיסת הטוב שלו נגזרת מן המקום שבו הוא גדל, האנשים שהוא פגש בילדותו והאנשים שחינכו אותו. זה נשמע כאילו פרדוקס, יש פה הרבה ניגודים והם צריכים למצוא את המכנה המשותף. השלישי, אגב, בליברליזם קוראים יש בין ליברליזם ליברטני לליברליזם רפובליקני, אני לא רוצה להיכנס לזה, זה לא המומחיות שלי, הם צריכים להתלבט בנושא הזה. השלישי זה השונות בין בני האדם, היא סגולה, היא לא עונש. המפגש עם האחר הופך אותנו לחכמים יותר, לעשירים יותר, לבני אדם יותר. אמר כבר אברהם יצחק הכהן קוק, צדקה גדולה עשה הקדוש ברוך הוא עם עולמו, שלא נתן כל הכישרונות במקום אחד, לא באיש אחד, לא בעם אחד, לא בארץ אחת ולא בעולם אחד. זה חלק מתפיסת היהדות. והשיח לעיצוב התהליך צריך להיות בדרך בית הלל. ואתה שואל למה בדרך בית הלל? הרי אם אלה ואלה דברי אלוהים חיים, מדוע ההלכה כבית הלל? משום שנוחין ועלובים היו, ושונין דבריהם ודברי בית שמאי, ולא עוד, אלא שמקדימים דברי בית שמאי לדבריהם. הם היו צנועים, הם הקשיבו. לפעמים יש כאלה אפילו מפרשים ששינו דבריהם מפני דברי בית שמאי. המסמך הזה צריך להיות מוצג למשאל עם. אין דרך אחרת לדעתי, ואם תימצא, על מנת לקבל הסכמה. זה לא מסמך שאפשר לכפות אותו, ולא מסמך שאפשר להעביר אותו על בסיס רוב של מנדט, 2 או 3 מנדטים. הדמוקרטיה ניתנה לדור שלנו, לדור שלי, על מגע של כסף. ראינו אותה, אני ראיתי אותה כמובנת מאליה, ונרדמנו בשמירה. כשלנו בשמירה על הדמוקרטיה. לאורך 70 שנה חשבנו שאנחנו נתגייס למילואים, נשלם מיסים, נצביע. זה לא מספיק. לא הבנו שכאזרחים, שאנחנו בעלי הקניין, יש לנו אחריות. ואנחנו מבינים את זה רק ב3 השנים האחרונות. לקום כל בוקר ולדעת שיש לנו היכולת וברגעי משבר, יש לנו החובה לצאת לרחובות ולהגן על הדמוקרטיה הליברלית. אני יודע שהאמירה שלדעתי צריכה להיות הכותרת, ככל שהמדינה היא יהודית יותר, היא דמוקרטית ליברלית יותר. זה נראה כאילו חלום, אבל אני חושב שכולנו צריכים לזכור שכל מה שקרה פה ב150 השנים האחרונות התחיל כחלום, ולכן אם לא נדע לחלום, לא נזכה לראות את המציאות מתהווה. תודה רבה.